הלוואי ותהיה לי סדרה בטלוויזיה, אמן! וואו. כמעט מושלם. אולי משהו במקום הרובוט? פיקס. משהו בצבעים. או, או, יותר טוב. ובמראה הקולנועי כזה? אוקיי, אהבתי, אהבתי. מה חסר לי? מוזיקה. בדיוק. אוקיי, אנחנו מוכנים, אפשר להתחיל. נעים מאוד. אני עומר טירם, ואני סטודנט לקולנוע וטלוויזיה, שכתב בזה אתה פרק לסדרה קומית שאוטוטו יוצאת ומצטלמת. אז מה אנחנו צריכים בעצם? שנראה להם? צוות הפקה? יש. סגל שחקנים מהשורה הראשונה? יש. אבל זה עדיין לא מספיק. מה עם ציוד השכרה, תאורה, רכבים, נסיעות, אוכל? אתם יודעים כמה עולה לנו להאכיל את הבמאי השמן שלנו? אבל בוא נהיה רגע רציני. מה דיברנו עכשיו? מה עכשיו אמרנו להם? קצת רצינות, מההתחלה. אז מה בעצם אנחנו הולכים לראות? הסדרה שלנו עוסקת ברובי, בחור דתי, אפור ומשעמם, מגלה חודש לפני החתונה שלו עם שרי, שהוא הדבר הבא בתעשיית הישראלי. אתם שמעתם על דבר כזה פעם? חכו עוד. צופים יקרים, תעזרו לנו להצליח. תיכנסו עכשיו להדסטארט, תתרמו ותהיו חלק בלתי נפרד מהצלחת הפיילוט. ובחיית, מתי בפעם האחרונה יצא לכם לעזור למישהו להגשים את החלום שלו?